בשיעורים הקודמים ראינו Link to Object שבו אנחנו התחברנו לקולקשן פנימי שקיים לנו באפליקציה וביצענו עליו שאילתות כאילו שהוא מסד נתונים. לאחר מכן ראינו את Link to SQL שבו התחברנו למסד נתונים SQL Server, טענו לצד של האפליקציה קולקשנים שמראים את הסכמות של הטבלאות במסד הנתונים, ואז עשינו עליהן פעולות, על הסכמות של הקולקשנים האלה, וכשרצינו לעדכן את מסד הנתונים, עדכנו אותו בחזרה, וכל זה עשינו כמובן על ידי שאילתות לינק. כעת אנחנו הולכים לראות את Link to XML. Link to XML מאפשר לנו לקחת קובץ XML, שתכף אנחנו נחקור בדיוק מה זה ואיך הוא נראה, לטעון אותו לצד של האפליקציה, ואז לבצע עליו שאילתות. אז בואו נראה איך זה מתבצע. אז יש לנו פה אפליקציה, שוב אנחנו נתעסק כרגע עם console application, כך שאם אנחנו נרשום דבר מסוים, אנחנו נראה את זה על המסך. אם אני אריץ כרגע את האפליקציה, אני פשוט רואה את המילה שרשמתי על מסך שחור שנקרא console. ומעולה בשביל לבצע בדיקות ולראות איך אנחנו מצליחים לטעון דברים, איך אנחנו מצליחים לבצע תחבירים מסוימים, ולאחר מכן אפשר להשתמש עם זה באתר אינטרנט או בכל אפליקציה אחרת. אז דבר ראשון שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לצרף לאפליקציה שלנו קובץ XML. אז בואו נוסיף existing item ונבחר מכל הקבצים שיש בתוך האפליקציה שלנו קובץ XML שהכנתי. הקובץ הזה נקרא Capital Cities ומראה את כל הארצות עם הערי בירה שלהם. בואו נסתכל עליו ונראה שבעצם כך בנוי קובץ XML. מה שיש לנו זה קודם כל הגדרה כללית לגבי איך קובץ XML מפורמט, או יותר נכון, הגדרה כללית לגבי זה שהקובץ הנוכחי הוא קובץ XML. יש לנו פה את הגרסה של הקובץ, בינתיים יש רק גרסה 1.0, ויש לנו פה encoding שאומר שהקובץ XML הזה נכתב באנקודינג שנקרא UTF-8, שזה בעצם אנקודינג שיכול להכיל כל מיני שפות כמו עברית, ערבית וכולי, למרות שכרגע הקובץ הזה הוא רק באנגלית. עכשיו, קובץ XML מכיל תגית אחת שעוטפת את כל הנתונים שבתוך הקובץ, והתגית הזאת נקראת root element. מה זה element? element זה תגית. זה כמו ב-HTML. כאן אנחנו רואים שיש לנו תגית שנקראת country, פה היא נפתחת, וכאן היא נסגרת. תגית יכולה להכיל תגיות אחרות, כמו country שמכילה שתי תגיות, או שתגית יכולה להכיל מידע טקסטואלי, ולפעמים תגית מכילה גם תגיות וגם מידע טקסטואלי. אז כרגע יש לנו root element אחד, שנקרא capital cities, ובתוכו יש לנו country, בתוכו יש לנו name, ואז שם המדינה, ואז capital של עיר הבירה של המדינה. וכך יש לנו כאן את כל ה... מדינות, כל מדינה יש לנו name וcapital, מה הבירה שלה. אנחנו עכשיו הולכים בלינק לטעון את הקובץ הזה אל תוך האפליקציה שלנו, ואז לבצע עליו פעולות, לדוגמה חיפוש, לדוגמה הוספה וכולי. שימו לב רק שתגית name זה בעצם תגית child של country. country תגית child של capital cities. אפשר להגיד גם שname זה descendant, כלומר צאצא של תגית country וכולי. אז בואו נראה איך זה מתבצע. ראשית, מה שאנחנו צריכים לעשות בצד של האפליקציה זה לטעון את הקובץ. בשביל לטעון את הקובץ אני משתמש במחלקה שנקראת xDocument. בואו נגדיר אותה. נקרא לה אובייקט doc. ונטען את הקובץ על ידי הפונקציה xDocument.load. כעת אנחנו צריכים לאתר בדיוק איפה נמצא הקובץ. בפרויקט Console Application, קובץ Execution שרץ נמצא שתי רמות מתחת לתיקייה של הפרויקט. כלומר שתי תיקיות מתחת לתיקייה של הפרויקט. אם נסתכל על זה, אז נראה שקובץ program.cs, זה קובץ ה-C-Sharp שלנו, נמצא בתיקייה של הפרויקט. אני רואה שהוא נמצא בתיקייה של הפרויקט. אם אני נכנס לתוכו, אני רואה שאני נמצא בתקיית bin ו-debug. כאן נמצא קובץ ה-execution שלנו.
זאת אומרת שאני צריך לעלות רמה אחת, עוד רמה, ואז להגיע לקובץ ה-XML. בשביל לעלות רמה, יש לי את הפקודה שתי נקודות. אז אני רושם שתי נקודות, ואז עוד שתי נקודות, ואז מתחבר לקובץ שנקרא capitalcities.xml. כעת מה שעשינו זה טענו את כל הקובץ בבת אחת לתוך אובייקט שנקרא doc, והוא מטיפוס xDocument, שסך הכל מסוגל להחזיק לי עץ אובייקטים שמתאר את קובץ ה-XML. עכשיו אנחנו מוכנים לבצע שאילתה על המידע שנמצא בתוך האובייקט xDocument. אז כאן שוב אנחנו נכנסים לשאילתת לינק. ובואו נבנה var query שווה from country in doc נקודה descendant, כלומר איזה צאצא אני רוצה לקחת מתוך כל הקובץ, ואני רוצה לקחת את הצאצאים שנקראים country ולבצע עליהם שאילתה. אז בואו נחפש משהו where country נקודה element, שזה מילה נרדפת לתגית. אנחנו מחפשים את האלמנט name, value זה הערך שנמצא בתוכו, כלומר הטקסט שנמצא בתוך האלמנט. בואו נהפוך אותו לאותיות קטנות, נחפש את המילה is, כמו ישראל. ועכשיו אני בוחר אלמנט חדש שבו יש לנו name והוא שווה ל-country נקודה האלמנט name שנבחר מהקובץ. ואנחנו רוצים את ה-value שבתוכו, ו-capital, שהוא שווה ל-country, element, capital. ושוב, אנחנו רוצים את ה-value שבתוכו. כעת אנחנו יכולים להפוך את זה ל-list, בואו פשוט נרשום var results query to list. עכשיו שימו לב משהו מעניין. אנחנו כתבנו בסלקט יצירת טיפוס אנונימי חדש על ידי new. זאת אומרת שהמערכת הולכת ליצור לנו טיפוס חדש, טיפוס נתונים חדש, שבו יש שני מאפיינים. name שאנחנו נמצאנו פה ויכולנו לתת לזה כל שם חוקי, וcapital. בגלל שזה טיפוס אנונימי חדש ואין לו שם, אז עכשיו אנחנו רואים שכשאני הופך את זה ל-to list, אז המערכת אומרת לי, אני הולכת להחזיר לך list. אבל כל פריט בליסט נקרא גרש A. אין שם כזה. זה סך הכל A זה קיצור של anonymous, כלומר שם אנונימי, שעכשיו הולך לחזור לי לתוך results. זאת אומרת שהולך לחזור בעצם list, אבל כל אובייקט בליסט זה אובייקט שיצרנו כאן, מטיפוס שאין בעצם לטיפוס הזה שם. בואו נריץ for each על כל הליסט הזאת, ונציג את האייטם. אנחנו יכולים לראות כרגע שחזרו לנו קבוצה של פריטים, שמה שמשותף לכל הפריטים זה שהשם עצמו של כל פריט בקובץ XML, מכיל את המילה is. רציתי רק לראות פה את ישראל, וזה אמור להיות כאן איפשהו. בואו נסתכל רגע. יש לנו כאן את אפגניסטן, ישראל כאן, הנה השלישית.
ישראל, קפיטל שווה ג'רוזלם, כל הפריטים של המדינות חזרו אלינו, שהשם שלהם מכיל איז. בדרך כלל מה שנהוג לעשות זה להגדיר מחלקה שתואמת את המידע בקובץ XML, כך שהמידע ייתען בדיוק למחלקה הזאת. בואו נראה איך אפשר לעשות את זה. אנחנו יכולים ללכת ולהוסיף עוד מחלקה לפרויקט שלנו, ולקרוא למחלקה הזאת country. זאת אומרת שהמחלקה הזאת אמורה לתאר לנו מדינה אחת. יש לי פה class, country. ותוך המדינה הזאת יש לנו public string name public string capital. ועכשיו יש לי מחלקה שמתארת לי מדינה אחת. מה אני יכול לעשות? בואו נעשה פה עוד שאילתה. נעתיק את השאילתה הקודמת לשאילתה חדשה, נפריד ביניהם בתצוגה, ואנחנו רוצים לבחור משהו אחר, אבל להכניס את הנתונים לתוך אובייקטים מהטיפוס שלנו. אז בואו נבחר כרגע את כל המדינות שמתחילות ב-A. בואו נגיד במקום contains A, starts with A. אבל הפעם אנחנו רוצים ליצור אובייקט מטיפוס ה-country שבנינו. אז יש לנו פה new country. ברגע שהגדרתי new country ואז הכנסתי את הפרמטרים האלה, אוטומטית ייווצר לי אובייקט מהמחלקה שלנו בליסט. ואז אני יכול בליסט 2 לרשום ליסט של country, ופה אני בעצם יותר שולט על המידע שהולך לחזור. בואו נבדוק את זה. אנחנו רק צריכים לשנות את ה-to lower, מפני שהפכנו אותו כאן לעוד קטנה, אז כמובן שהוא לא יגלה A. בואו נריץ. וחסר לנו כאן כמובן פונקציה toString. בגלל שחסר פונקציה toString, אז אנחנו רואים שהמערכת מדפיסה לנו את השם של המחלקה עם מרחב השמות. ובואו נחזור למחלקה. נגדיר פונקציה toString. נדרוס את פונקציה toString הקודמת. ונחזיר מחרוזת משלנו. לדוגמה, name. capital כעת יש לנו פונקציה toString, זאת אומרת שאם אנחנו שולחים אובייקט מהמחלקה שלנו ל-right line, אוטומטית ה-toString שלו מודפס, ואז ה-toString שלנו תודפס. ואני רואה כרגע שיש לנו את כל המדינות שמתחילות ב-A, וה-toString שאנחנו הגדרנו מודפס. זאת אומרת שמה ששונה בין מה שעשינו עכשיו למה שעשינו מקודם, זה סך הכל שאנחנו בחרנו פריטים מטיפוס country שלנו, ולא טיפוס אנונימי שהמערכת הגדירה. עכשיו, מה שנשאר לנו לעשות, זה לראות בעצם איך אנחנו מוסיפים מידע חדש לתוך הקובץ. אז ראשית, אנחנו רוצים להגדיר אובייקטים חדשים, לצרף אותם לדוק, כלומר ל-X-Document הזה, ואז לשמור את הנתונים בחזרה לקובץ. כל תגית מיוצגת על ידי אובייקט שנקרא X element. אז אני יוצר כרגע element חדש עבור הname, כי אני רוצה להוסיף מדינה חדשה, אבל אני צריך בעצם להוסיף גם name חדש, גם capital חדשה וגם country חדשה. אז בואו נסתכל איך אנחנו עושים את זה. יש לי פה X element, L name, שווה new, X element. עכשיו הוא אומר לי באחד הקונסטרקטורים, איך אתה רוצה לקרוא לשם של האלמנט? אנחנו רוצים כרגע שהשם שלו יהיה name, מפני ש...